Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. I'm sorry. אני מצטער. אני מצטער. Don't worry. אל תדאג. אל תדאג. It's okay. זה בסדר. זה בסדר. Please? בבקשה. בבקשה. Please forgive me. אנא סלח לי. אנא סלח לי. I really appreciate it. אני מאוד מעריך את זה. אני מאוד מעריך את זה. Thank you. תודה. תודה. You're welcome. על עוד דבר. על עוד דבר. Make yourself at home. תרגיש בבית. תרגיש בבית. Hello. שלום. שלום. Good morning. בוקר טוב. בוקר טוב. Goodbye. שלום. שלום. Long time no see. הרבה זמן לא התראינו. הרבה זמן לא התראינו. Good evening. ערב טוב. ערב טוב. Sorry to keep you waiting. מצטער שחיכית. מצטער שחיכית. Wait a moment. אנא Hello? הלו? הלו? Really? באמת? באמת? Help. עזור לי. עזור לי. I don't like it. אני לא אוהב את זה. אני לא אוהב את זה. I like it. אני אוהב את זה. אני אוהב את זה. Delicious. טעים. טעים. Awesome. גדול. גדול. What is it? מה זה? מה זה? Where are you from? מאיפה אתה? מאיפה אתה? How old are you? בן כמה אתה? בן כמה אתה? What's your phone number? מה מספר הטלפון שלך? מה מספר הטלפון שלך? What time is it? מה השעה? מה השעה? This is for you. זה בשבילך. זה בשבילך. I'm good. טוב לי. טוב לי. How have you been? איך הולך איתך? איך הולך איתך? How are you? מה שלומך? מה שלומך? Nice to meet you.
נעים מאוד. נעים מאוד. It's difficult. זה קשה. זה קשה. Once again, please. עוד פעם בבקשה. עוד פעם בבקשה. I don't understand. אני לא מבין. אני לא מבין. Slower, please. יותר לאט בבקשה. יותר לאט בבקשה. It takes about 30 minutes by train. ברכבת לוקח בערך 30 דקות להגיע. ברכבת לוקח בערך 30 דקות להגיע. I want a bottle of water. אני רוצה בקבוק מים. אני רוצה בקבוק מים. I live in Los Angeles. אני גר בלוס אנג'לס. אני גר בלוס אנג'לס. My vacation starts in 2 weeks. החופשה שלי מתחילה בעוד שבועיים. החופשה שלי מתחילה בעוד שבועיים. I've changed. השתניתי. השתניתי. I won't do it again. לא אעשה את זה שוב. לא אעשה את זה שוב. What are you doing this weekend? מה אתה עושה בסוף השבוע הזה? מה אתה עושה בסוף השבוע הזה? I'll have time next week. יהיה לי זמן בשבוע הבא. יהיה לי זמן בשבוע הבא. I'm busy this week. אני עסוק השבוע. אני עסוק השבוע. Ready to start? מוכן להתחיל? מוכן להתחיל? I love you. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. You're handsome. אתה נראה טוב. אתה נראה טוב. Would you like to dance? רוצה לרקוד? רוצה לרקוד? Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.